ערב טוב לכם ושלום, אחרי הפסקה שעשינו לתרעננות, אז אנחנו חוזרים מפרשת שופטים, חודש אלול, מי שלא זוכר בישיבה, תחילת הזמן. כן, אז הייתי רוצה לדבר כמה מילים על פרשת השבוע. פרשת השבוע שלנו עוסקת במבנה של השלטון מהיבטים שונים, החל בסנהדרין, כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם, בין דין לדין, דברי ריבות בשעריך וקמת ועלית אל המקום ועשית ככל אשר יורוך. זה הפרשייה שנותנת כוח לסנהדרין, כוח הכרעה. מה זה כי יפלא ממך דבר למשפט? יש מחלוקת, יש מחלוקת, וחכמי אותו מקום לא מצליחים להגיע לכלל הכרעה, אז עולים, וקמת ועלית אל המקום, סנהדרין יושבים בלשכת הגזית, ושם, ועשית ככל אשר יורוך. אומר הרמב״ם בהלכות ממרים, כאשר הייתה סנהדרין בישראל, לא הייתה מחלוקת. זה המוסד הראשון שפרשת השבוע שלנו עוסקת, וזה הסנהדרין. בנוסף, מוזכרת בפרשתנו פרשת המלך. ושם הלשון של התורה היא, שום תשים עליך המלך. אז יש לנו מלכות, שזה הנהגה, ויש לנו את הסנהדרין, שהיא בעצם ההנהגה הרוחנית, וכל זה מתקשר כמובן לדמות השלישית, שזה הכהן הגדול, שהוא נמצא שם יותר לשאול אותו באורים והתומים, או הנביא שפונקציה מסוימת גם כן ממלא בתוך ההנהגה הזאת. כשעם ישראל נמצא בשלמותו, אז יש לנו הנהגה רוחנית, יש לנו הנהגה מעשית, ויש ביניהם ממשקים. יש מתח ביניהם, בין המלך לבין סנהדרין, לבין הנביא. למשל מלחמת הרשות, המלך צריך לקבל אישור מהסנהדרין. למרות שלדעתו כדאי וצריך לצאת למלחמה, מסיבות כלכליות, זה נקרא מלחמת הרשות, הוא צריך אישור של הסנהדרין. תבואו ותגידו, מה לסנהדרין ולשיקולים אלו? הרי חברי הסנהדרין הם תלמידי חכמים, הבקיאים בתורה, הבקיאים בחוכמות העולם, ושבעים לשון ועוד, אבל הם לא בקיאים בסתרים מדיניים. אז למה המלך צריך לשאול רשות מהסנהדרין? אז באמת רש"י כותב שזה לא רשות במובן שהם צריכים לאשר לו את זה, אלא שיתפלל עליהם. זאת אומרת, הסנהדרין יתפללו שהמלך יצליח, אז זה לא ממש אישור, אלא הם תורמים את חלקם ועושים משברך. אבל הרמב״ם לומד שהכוונה היא כפשטה. לולא אישור של הסנהדרין, המלך לא זכאי להוציא למלחמת הרשות. והסיבה לכך היא שמלחמה יש בה סכנת נפשות. ויש חשש שהמלך מפעיל שיקול דעת מוטעה. צריך לשכנע את חכמי הסנהדרין, שהם רגישים לחיי אדם, והם נציגי הציבור הרוחניים, בצורך וברמת הסיכון שלוקחים. אז זה מאוד יפה. זה לא שרק יש רמטכ"ל ושר ביטחון וקבינט ביטחוני, יש קבינט רוחני שהוא מאשר את הפעילות עליו. אז לכן הסנהדרין הם באיזשהו מקום, מובילים את הקו שלהם במקביל למלך, המלך יותר מתעסק בתפעול השוטף, והם ביסודות ההלכתיים, הם אחראים על מצבו הרוחני של עם ישראל. מי שמאוד מעניין, מי שרוצה להסתכל, בפרשתנו, פרשת שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, שיסתכל ברמב״ם במצוות שופטים. מה הוא כותב? הרמב״ם מצוות עשה למנות שופטים.
אבל הוא מגדיר את תפקיד השוטרים והשופטים כדי לדאוג, תפקידם לדאוג לכך שהתורה תקוים על ידי הציבור. פחות מחשיב את העניין של השפיטה, יותר את הנורמות הציבוריות שבהם יש כפייה, כפייה דתית. ולקראת הרגלים שולחים שליחים של בית הדין לדאוג שלא יהיה ערבוב בין גברים לנשים. והסנהדרין שממנה אנשים שסתובבו בשווקים למנוע רמאויות. כך הוא אומר, זה התפקיד המרכזי מצד הרמב״ם במצוות שופטים ושוטרים תתן לך וכל שעריך. דיינו הסנהדרין אחראים על מצבו הרוחני של עם ישראל, הם צריכים לנקוט באמצעים, הם לא יכולים לשבת רגל על רגל ולומר, הרוצה את הרב יבוא אליו, ומי שיש לו דין תורה שיבוא. כל הזמן הם צריכים לאמץ את רוחם ומחשבתם, מה יכול לקדם את עם ישראל מבחינה רוחנית. אז זה הכיוון שלהם. עד כדי כך שיש להם גם סמכויות לחרוג מדין תורה, לסנהדרין, ולהעניש על פי מה שנראה להם. למשל, הגמרא מסכת יבמות מספרת לנו על אדם שרכב על סוס בשבת, וזה כבר היה תופעה, ולא הקשיבו לאיסור חכמים שאסרו לרכב על סוס, אז סקלו אותו מדי רבנן. למה? כי זו הייתה תופעה. תפקידה של הסנהדרין למנוע תופעות. זה הסנהדרין. במישור של הארגון של הממלכה, המלך דואג לגביית מיסים, לרחובות, לצד הכלכלי, אבל גם למלך יש סמכויות לחרוג מדין תורה ולהעניש לפי מה שהוא חושב, כדי למנוע תופעות שליליות. זאת אומרת, יש לנו שני קווים במקביל פה. ועוד נזכור שלמלך יש גם את הסמכויות. מלך פורץ, עושה לו גדר. כן, פורץ גדר, הכוונה היא מחרים, מפקיע, מלאים. אתם יודעים שסין עכשיו הלאימה כל מיני חברות טכנולוגיות בבורסה שלהם. השלטון שם צר העינו ברווחים העצומים שהם גורפים, אז הם הלאימו את זה, לקחו את זה כביכול לטובת השלטון הקומוניסטי. אז זה זכותו של המלך, להלאים ולהפקיע ועוד, הוא צריך השגחה. מי שמשגיח על המלך, אלה הם הסנהדרין. הסנהדרין יכולים גם לקרוא למלך למשפט, כמו שהיה עם ינאי המלך שקראו לו, ואמרו לו עמוד על רגליך. למה עמוד על רגליך? שאתה לא עומד לפנינו, אתה עומד לפני ריבונו של עולם. שמעון בן שטח, העמיד אותו במקום, גמרא מסכת קידושין, העמיד את ינאי, והדגיש את הנקודה הזאת, אתה מלך, אבל אתה כפוף למשפט התורה. אנחנו לא עובדים אצלך, אנחנו עובדים אצל הקדוש ברוך הוא, כמשפט לאלוהימו. לכן כשיש מפגש בינינו לבינך, במובן שאתה נידון, אז אתה עמוד על רגליך. אז אלה הם הכוחות המרכזיים שמוזכר בפרשת השבוע שלנו, ותבינו שדבר